זהו, תמות, למה הוא לא מת? זה לבה, לא? טוב, את הלבה הזאת אני לא שמתי. טוב, את הלבה הזאת אני לא אשתמש בה. ובקט אוף לבה. ביי. טוב, בקט אוף מים. נעשה ככה. קח את הבלוקים. שים כאן את הבלק אוף וקול אוף דיוטי. ואז יופי. אבל אין לי טורצ'ים. לא רואה כלום, ויש כאן לבה, אבל לא יכול לקחת אותה. לא, what the fuck. פאק, אין לי קיפ. לא. פאק. מה? לא. הסקלטון